זה הגיע מההמלצות, זה הגיע ממילה טובה ששמעתי, מחוויות מאחרים, ואני שמח שעשיתי את הבחירה הזו. בחרתי באונו, א', בגלל שהם נורא באו לקראתי מבחינת הלו"ז הצפוף שיש לי כספורטאית, אני נמצאת הרבה בחו"ל, וגם כמובן בגלל המעטפת, מרצים פה מעולים, חברה פה מדהימה, זהו, כיף ללמוד פה. אחת הסיבות שבאתי ללמוד פה זה בגלל שקיבלתי פידבק מהבוגרים שסיימו כבר, שבעצם כן באים לקראת הספורטאים, כן יש פה מעטפת תומכת ויודעת להכיל, אז זה היה גורם מאוד מאוד משמעותי בטבלה שעשיתי לעצמי איפה ללמוד, וככה הגעתי לפה. ספורט והחיים שלי ובעצם באונו מאפשרים את כל התנאים לכבד גם את הספורט וגם את הלימודים, אם זה טיסות, אימונים, אז יודעים להתחשב בזה ולדאוג לכל הצרכים של הספורטאים, באמת מבינים את הספורטאים כאן. למה לא לשלב גם ספורט וגם לימודים? לא היה תואר כזה במקום אחר, תואר שבאמת משך לי את העין, שיכול לשלב גם ניהול, גם ספורט וגם חינוך, ובשבילי זה ישב בול. אני בחרתי את התואר הזה בגלל המעטפת, בגלל האנשים שהבנתי שהם יעזרו לי לשלב את הקריירה הספורטיבית שלי עם התואר. האמת ששמעתי המון המלצות על המקום, והמון חברות שאני מכירה גם מהרשתות החברתיות וגם מהחיים, עברו כבר את התואר הזה, ובהתייעצות איתן, הבנתי שיהיה לי סופר מעניין ללמוד פה, וספציפית המסלול הזה. אותם סיבות שאני הגעתי לפה, גם בגלל המעטפת, גם בגלל הצורה שבה הם מתחשבים בספורטאים ובלוז שלהם. זה משהו שהוא מאוד משמעותי, בטח לספורטאים שהם תחרותיים. יש פה מרצים מעולים באונו, באמת הייתי בכמה קורסים מאוד מאוד מעניינים. זה אנשים שמבינים ספורט, באמת באים לקראתך בכל דבר. תמיד באו לקראתי, תמיד מצאו את הדרך להשאיר אותי מאותגר ובפנים, ואני כל כך שמח שעשיתי את זה. היה איזו תחושה של קבוצה שאתה משתייך למשהו, כולם מתכנסים לטובתך, ואני אפילו חושב על התואר השני כבר. גם המרצים וגם ההקשבה שהם נתנו לי בעצם עזרה לי לצלוח את הסמסטר, אפילו אני מקווה שאני אסיים אותו בהצטיינות. היתרונות בעצם בתואר הראשון הזה של ניהול ספורט, הוא בא לידי ביטוי בגיוון של המרצים. זאת אומרת, יש פה המון מרצים שבעצם או שהיו ספורטאים, או שבאו באמת מעולם הספורט ומקביל לעולם העסקי. אני חושב שזה נותן ערך מוסף, כי אתה רואה מישהו שעבר את זה ועשה את זה, ואיפה הוא נמצא היום, ובעצם מביא לך את הכלים כדי להיות יותר טוב אפילו בעתיד. אז אני חושב שזה משהו שהוא פרייסלס, אתה יודע, ברגע שאתה מגיע והמרצים בעצם היו ספורטאים ועברו אותה דרך, בלי להזכיר שמות, אבל גם ספורטאים אולימפיים עם חלקם, אז זה אומר הכל. אני חושב שזה חלק המרכזי ומאוד משמעותי בקריירה האקדמית אונו, שיש כאן מרצים מעולים ומרצים שיש להם המון ידע וניסיון בעולם הספורט. המרצים הם גם חיים את הספורט, אם זה בדברים פרקטיים, אם זה בניהול, ואני חושב שזה בעצם היתרון של קריירה אקדמית. הרבה מהמרצים בתואר הם עם עבר ספורטיבי בצורה זו או אחרת, וזה גורם להם מאוד להבין את העולם הפנימי, לפחות שלי, ככה אני ממש מרגישה, ולכן הצורה שבה הם מעבירים את החומר היא מאוד ברורה לי. כי יש להם איזשהו רקע ספורטיבי שגורם להם להסתכל על הדברים מנקודת מבט שמאוד דומה לספורטאי. זה מתחיל ונגמר במרצים. כשיש לך מרצים טובים שמעניינים אותך וקורסים שתורמים לך, אז אתה רוצה לספוג עוד ועוד. והאיכות של אנשים מסביב, אם זה המרצים, ראשי חוג והסטודנטים, אז אתה גם נהנה להגיע וגם אתה מרגיש שזה תורם לך. אז ביחד, באמת, מהצד שלי, זה היה רצון באמת להגיע ולספוג כמה שיותר. אני חושב שהמרצים מבינים מי הסטודנטים שבאים אליהם, מאיזה רקע הם באים ואיזה אחריות מוטלת עליהם בקריירה הספורטיבית שלהם, והם באים עם הבנה גדולה לזה ומנסים לעזור, ואני מאוד מודה להם על השנים האלה. וכשראיתי שיש פה מרצים סופר מעניינים, החלטתי שאני רוצה לעבור ספציפית לכאן וללמוד תקשורת ופרסום ושיווק, כדי להכיר את העולם הזה יותר מבפנים ולהבין מה אני רוצה לעשות עם המשך חיי, ואני לגמרי רואה את הקריירה שלי הולכת יותר לכיוון התקשורת. הסטאז'ים המתאפשרים באונו מובילים אותי לתחום שאני רוצה. אני עושה סטאז' בדוברות הכנסת, והמרצים שבאים לכאן הם הטובים בתחומם, ואני חושבת שבתור סטודנטית שרואה אותם ושומעת הסיפורים מהמקור עצמו, זה מביא לי איזשהו ערך שלא הייתי מקבלת במקום אחר. והמרצים מעולים.
אני חושב שעשיתי בחירה נכונה בדיעבד שאני מסתכל אחורה, ואני נורא נהנה גם מהחומר, גם מהמרצים, גם בעצם הקהילה שנוצרה פה. יש לנו שפה משותפת, אני באמת בא מעולם הספורט האולימפי ההישגי, אבל פה נוכחתי להכיר אנשים חדשים, ענפים אחרים שלא הכרתי, ולהתחבר ליותר אנשים ויותר גורמים, וככה גם להרחיב את הידע שלי, ואני נורא מרוצה מהבחירה הזאת. ספורטאי יכול להרגיש כאן בסביבה די נוחה, כי יש כאן הרבה ספורטאים שלומדים, ספורטאי עבר, ספורטאים פעילים, אז כשמגיעים כאן ללימודים, בהחלט יכולים להרגיש בנוח, מרגישים בבית. אני ממש מרגישה בתואר הזה שמבינים אותי. מצד אחד אני מקבלת פה הרבה כלים חדשים להתפתחות שלי בחוץ, לעשייה שלי היום, כבר אחרי הקריירה של הספורט, ומצד שני אני עדיין מרגישה את הספורט, את העולמות תוכן, את הסביבה, את הערכים שאני מאוד מאוד רגילה אליהם לאורך השנים. נו, זה הדינמיקה בין האנשים. הסטודנטים הם באים מאותו רקע. אתה יכול ללמוד מכל סטודנט, גם אם זה לא קשור ישירות לתואר, אתה לומד ממנו מאספקטים אחרים. זה קשרים שיכולים לעזור לך בעתיד, וזה כל מה שבא מסביב, ההיכרות הבין אישית בין הסטודנטים. ספורטאים ולא ספורטאים, כי יש לנו גם לא ספורטאים בתואר, זה משהו שמאוד מאוד מעשיר, מגוון, ווואו. אני מרגישה פה הרבה מאוד הבנה של העולם שממנו אני באה. את ההתגמשות והיכולת להיות ממש עדיין בקבוצה שמתאימה לצרכים שלך אישית ואיכשהו להגיע ולמצוא את הזמן לעשות את זה. הלימונים פה נורא עזרו לי, וזה גרם לי בעצם לשלב את שתי העולמות, כי אני רוצה להצטיין גם בלימודים וגם בשחייה, וזה בעצם נתן לי את האופציה הזאת לא להתפשר בלימודים, ובעצם לנסות ולסיים בהצטיינות, שאני מאוד מקווה שאני גם יגיע לזה. אני חושב שזה שילוב מצוין בין קריירה ספורטיבית ללימודים, כי זה נותן גם אפשרות לספורטאי קצת לפתוח את הראש, להרחיב אופקים, ללמוד משהו חדש, וגם נותן לנו קצת הבנה איך הדברים עובדים מאחורי הקלעים. מה שאני מאוד אוהבת בתואר הזה, שמצד אחד אני מקבלת בו הרבה כלים ניהולים והרבה כלים חדשים לחיים, לעשייה המקצועית שלי, ומצד שני זה נוגע בעולמות הספורט. המקום שהוא הבית שלי, המקום שאני מכירה, והשילוב הזה הוא מאוד מאוד מדויק. והשילוב הזה הוא מאוד מיוחד, כי אני מקבלת גם את הצד של הכלים הניהוליים, כלים חינוכיים, ועדיין זה נשאר במסגרת עולמות הספורט, שאני הכי מחוברת אליהם. ומאוד מאפשרים לי לשלב בין שני העולמות, גם הלימודים האקדמיים וגם עולם הספורט, והיום כבר הקריירה המקצועית שלי. בעונו מצאתי את השילוב המושלם בין הקריירה הספורטיבית ללימודים, שגם הצלחתי ללמוד בצורה טובה ביותר, וגם הצלחתי לשמר את האימונים שלי וההגעה להישגים שלי. בשיטה בארץ קצת יותר קשה לקלוט ספורטאים, נקרא לזה הישגים אולימפיים, ואני חושב שאונו ידעו לעשות את זה טוב מאוד במקרה שלי. הם ידעו להתחשב בתנאים שלי, הם ידעו איפה אני יכול יותר ללחוץ, או איפה אני יכול יותר לתת את הפוש. אונו זה מקום מאוד מכיל. זה אחד המקומות היחידים באמת שמכבדים כל ספורטאי תחרותי, שהוא גם פעיל, דרך אגב, זה חשוב להגיד, שבעצם מאפשר לך את התנאים של ללמוד. כי להיות ספורטאי זה מרבה והרבה טיסות לחול ומחנות אימונים, ובמקומות אחרים זה לא מסתדר. תמיד איכשהו הדברים נופלים והספורטאים פורשים בסופו של דבר. באונו דואגים לך שתמשיך. באונו דואגים לך שתסיים עם תואר. אני יודע שבאונו יכבדו את הדרך הספורטיבית שלי ואת הקריירה ויעזרו לי בעצם גם להמשיך לעשות הישגים וגם להמשיך ללמוד. אונו נורא נורא מאפשר לי גם מבחינת הלוז. הלימודים הם לא חונקים, זה לא יום-יום. יש לי יומיים בשבוע שבהם אני לומדת. וגם יצא ככה שהקמפוס שלי מעל הקיר טיפוס, וככה אני מספיקה לעשות אימון, לימודים, ואז אימון גם אחרי הלימודים, אז זה יוצא לי מושלם. אז מצד אחד, אונו נורא מכילים ספורטאים, ואת הלוז האינטנסיבי שלהם, ואת הבקשות המיוחדות שלהם, ומצד שני, הם ממש לא מתפשרים על איכות התכנים, על המקצועיות, המרצים פה ברמה סופר גבוהה, והתכנים הם גם נורא פרקטיים. שזה משהו שנורא חשוב לי, זה לא בתיאוריות, זה ממש כלים שאחר כך אפשר לעשות איתם דברים בשטח. בעיניי, באונו כבר למדו איך לעבוד עם הספורטאים.
הם יודעים בדיוק מה הספורטאי צריך, מה הצרכים שלו, מה הזמינות שלו, ומה הוא יצטרך גם ביום שאחרי, והם תמיד שם בשבילו. יש פה גמישות מדהימה, באמת מבינים את האורח חיים של ספורטאי. דבר שעזר לי מאוד במהלך התואר הראשון, הוא בעצם המעטפת שמכללת אונו העניקה לנו הסטודנטים הספורטאים. לדוגמה, התחלתי ללמוד בתקופת הקורונה. אז בתקופת הקורונה זה היה המון בזום, והייתי בטיפה בתחרויות, אז הם ידעו לבוא לקראתי במועד ב' או אפילו מועד ג', ידעו להתאים לי איפה שצריך, וגם בסופו של דבר זה הייתה בעצם התקשרות מול המרצה עצמו, כי המרצה ידע להתחשב בנסיבות, ידע את בעצם את האילוצים שיש לספורטאי, במקרה שלי ספורטאי הישגי, שהוא לקראת בעצם קריטריון לאולימפיאדה. אז אני חושב שזה משהו שבמוסדות אקדמיים אחרים לא קיים, ופה זה בא, גם קיים וגם בא לידי ביטוי בצורה מאוד טובה. בקריירה האקדמית אני מקבל כלים פרקטיים, וזה עוזר לי מאוד, וזה עזר לי גם להתחיל פרק ב' בקריירה שלי, אחרי הספורט. אני מרגיש על בסיס יומיומי שהלימודים תורמים לקריירה השנייה שלי המון, כי היום אני מנהל מרכז להתאמנות מכשירים, וזה חלק שאני לומד על הניהול, על הארגונים, ואין דבר יותר שימושי מזה. התואר שאני לומדת עכשיו הוא ממש מדויק בשבילי, כי אני ממש מקבלת בו גם את הכלים הניהוליים וכלים של חינוך, ובסוף זה כל העולם תוכן של ספורטאים. הדבר הזה בעיקר פוגש אותי בהקשר של הקריירה שלי, מכיוון שהיום אני עוסקת בניהול בספורט, ניהול של איגוד עתידי. אז נותנים לי את כל הכלים, מקצה לקצה. ממש מקורסים של ניהול בספורט, לשיווק בספורט, ליזמות, כל הדברים האלו ממש מפתחים אותי כמנהלת יותר טובה. באונו נותנים לי את כל הכלים כדי להפוך למנהלת יותר טובה בספורט. אני חושב שמי שאוהב ספורט, מי שנגע בספורט, מי שעסק בספורט, אני חושב שספורט, חינוך וניהול, אונו זה הבית בשביל הדבר הזה. מבחינתי, כספורטאית מקצוענית, ללמוד באונו זה הדבר הכי נכון בשבילי. ואז אני אומרת, בואו ללמוד באונו. יש פה את המרצים האיכותיים ביותר.